מחזורים, לוקח לו 40 מיקרו שניות לעשות 3 מחזורים. אז כמה זמן ייקח לו לעשות מחזור אחד? כן, אבל אני מבין את השאלה. חושב את זמן המחזור של האות? יותר מגיע מפיק לפיק? אבי בונה 3 כיסאות בשעה. כמה זמן לוקח לאבי לעשות כיסא אחד? שעה אחת כיסא אחד. 20 דקות. כמה זמן, יואב? 20 דקות. איך עשית? לא ככה? הוא נתן לי נתון. נתן לי על הרבה, על כמה מחזורים, על כמה כיסאות. אני לבד בראש בודדתי והבנתי כמה זמן לוקח לעשות מחזור אחד. זה היגיון פשוט, איפה יש באותו שאתה מלך? זה זמן מחזור, וזו כמובן תדירות. חבר'ה, אם הוא מבקש ממני עכשיו גם תדירות זוויתית, יודעים לעשות תדירות זוויתית? בדיוק. זה דבילי, אבל אני אכתוב את זה גם. מה זה תדירות? אומגה. אתה כבר בבית. אפילו קראתי. אבל בוא, אם כבר התחלתי, 2πf זה... 2 כפול 75. אתה גם את A ב-D ו-W וגם את V. השיטה שלי היא תמיד כזאת. כן, אומגה שווה 471.23. זה מה שעשיתי בתרגיל. רדיאנים לשנייה. רציתי גם את האומגה. אבי, האף זה חלק הקטי, כמו? כן, חוק בעלי אבות, תמיד. תמיד, זה כתוב לך בדף הנוסחאות הזה שנעשה לי בזמנו. אוקיי, ב', בואו נגמור רק את ב' ונצא להפסקה. חשב את כל הפרמטרים A, B, אומגה ו-Phi המתארים אותו במשוואה ל... קודם כל, מה הוא רוצה מהחיים שלי? מאיפה זה? זה פה. A מצאנו, B אנחנו יודעים. הוא אומר, תשמע, אדוני היקר, אתה רואה את הגל הזה? הגל הזה מתואר על ידי המשוואה הזאת. A זה DC? ה-A, כולם מבינים שזה רמת ה-DC? כן. אוקיי, זה בעצם 2V. ה-B זה ה-5 סינוס. B זה אמפליטודה. אמפליטודה עצמה. זה 5. דרך אגב, יש לו פה טעות עם כל הכבוד, לא? פרגם U קטן, ולא U גדול. בוא נראה, יש לך פה גל סינוס, אתה מסכים איתי שכל החלק הזה מתאר את האות הסינוס? מסכים? אין משהו אחר. אז מה זה ה-A? כאילו אתה לוקח סינוס ומחבר אליו DC. ואז בעצם הוא מרים את כל ה... בדיוק, הוא מרים את הכל. את הכל הוא מרים. בדיוק. אם לא היה את ה-DC הייתי מקבל במקסימום 5. אבל עכשיו שיש DC של 2, אז הוא מרים את הכל פלוס 2, אז איפה שצריך להיות 5, עוד פעם, העלה אותו, נהיה פתאום עכשיו 7. ומכל הזמן צריך להיות מינוס חיים. הוא ב-7, אבל בערך מוחלט של 5, בערך שלו. כן, האמפליטוד. האמפליטוד הזה כמו גובה שלי. גם אם אני אעמוד על הרצפה או אם אני אעמוד על השולחן, הגובה שלי נשאר אותו דבר. אוקיי, זה העניין. סינוס, את האומגה אני יודע, הרגע חישבתי את זה. 471.23, 10 בשלישי T. גם הזווית יש לך. למה מינוס אבל... אני לא מסכים איתו, הוא צריך לכתוב פלוס פי. כן? הוא התכוון אבל שנכתוב איזה זווית? מינוס 90. מינוס 90, זאת הכוונה שלו. או כאילו, הוא רצה לרמוז לנו שזה מינוס. תודה רבה. הרמיזה שלו אחר... הרמיזה שלו על הפנים. זו התשובה לסעיף ב'. זה לא פעם... יחד היית עושה מינוס מינוס 90. בדיוק, וזה לא נכון. זה לא פעם ראשונה שהם מנסים לעזור. אתם רואים, יש לו טעות... טעות מטומטמת. פה טעות מטומטמת. פה טעות מטומטמת כאן בקטיף. הוא מטומטם, בגלל שהוא... יש שטויות, יש שטויות. לא לגעת בשאלה. אני לא שגעת שאלה בגלל הזה, מה אתה עושה? אני לא יודע, אני לא מתחיל. תשע שעות במבחן, מתוך זה 5 אמרת לא לגעת בכלל. למה? זה כמו מגנטיות. אבי, למה אפי זה מלכיש? רק נראות את זה, לא שמעו את זה בהתחלה. מה אמרתי? זה מתחיל למטה, ואתה רואה שזה מתחיל בסי.
אז אם זה מתחיל ב-C זה אוטומטית 90, ובגלל שזה מתחיל למטה זה מינוס. אולי שאלה כזה באמת לא יכן. יהיה לכם את זה במגן מועד ב', השאלות האלה. שלא נצטרך לעשות. עוד נושא לעשות על פרסה. רגע, אם אנחנו הגענו למינוס 90, למה אתה אומר שזה פעות מינוס B? כי זה לא נכון לכתוב פה. הוא סובר. אתה צריך לכתוב פה פלוס. למה? אם זה מינוס. אתה גאה, שווה מינוס 90. כשאני אעשה פלוס מינוס, אז מה אם אני אקבל בסוף? מינוס. אבל אם אני אעשה כמו שהוא החכמולוג, הוא כתב מינוס, ואני אעשה מינוס מינוס 90, אתה יודע מה אני אקבל? וזה נכון? זה לא נכון. הוא לא כתב זה בצורה מתמטית נכונה. אתה מבין, אני יכול להגיד מה שאתה נכון. כן. אז זהו, בואו נעשה הפסק, אז בואו את ההקלטה. 7.5 קיוב, בבקשה.